אז קודם כל אני אתייחס בעיקר למסלול הכללי, כי נכון שיש עוד כל מיני מסלולי נישה מסביב, אבל רוב הכסף מנותב למסלול הכללי. מסלול כללי בדרך כלל מתאפיין בין 40 ל-50% מניות, בין 40 ל-50% חשיפה מנייתית. בתוך החשיפה המנייתית הזאת יש חלוקה לישראל לעומת חו"ל, שזה משהו שמאוד משתנה. אנחנו יכולים לראות בשנה האחרונה, מתחילת 23, שהתחילה פה קצת חוסר ודאות עם הרפורמה המשפטית וכו', אז רוב הגופים הסיטו חשיפה מנייתית בצורה משמעותית לחו"ל, ויש תקופות שזה הפוך, שמסיטים יותר לישראל, אבל בין 40 ל-50% מניות. היום רוב המסלולים הכלליים עומדים על 45% פחות או יותר מניות, כששאר הכסף, שזה גם בין 50 ל-60% מניות, מתחלק בין אגרות חוב לנכסים לא סחירים. נכסים לא סחירים זה נכסים ששייכים לחברות האלה, זה יכול להיות נכסי נדל"ן, זה יכול להיות אשראי לא סחיר, הלוואות שהן נותנות, חברות הביטוח ובתי השקעות. גם, שוב, יש גופים שיותר מתרכזים בנכסים הלא סחירים, ויש גופים שפחות. והחלק השלישי זה בעצם אגרות חוב, גם חלוקה בין אגרות חוב ממשלתיות לאגרות חוב קונצרניות. בתקופות מסוימות, תקופות של יותר חוסר ודאות, מגדילים את הרכיב הממשלתי, בתקופות יותר נוחות, מגדילים את האפיק הקונצרני, שהוא קצת יותר מסוכן, אבל זה פחות או יותר החלוקה. האם הפרמטר בחלוקה לנכסים של מזומנים ושל פקדונות צריך להוות איזשהו משקל בעת קבלת ההחלטה של השקעה בקרן? אני חושב שזה לא איזשהו נתון משמעותי, אני גם לא חושב שיש איזושהי סטייה גדולה בין הגופים, ואני חושב שזה נתון שהוא גם מאוד דינמי ומשתנה. יכול להיות שגוף מסוים עכשיו כאיזושהי החלטה השקעתית החליט קצת להנזיל את עצמו, אבל בעוד חודש המצב ישתנה, כי הוא ימצא איזושהי הזדמנות השקעה. אז אני לא חושב שזה משהו שמלמד על אופי של גוף או משהו כזה.